אנחנו בסרטון חדש של סטיל הבריינבוט, ובסרטון הקודם קיבלנו את אודין דין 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 דון. לא יודע למה אמרתי את זה ככה. פשוט קיבלנו אותו מהמכונה סתם ככה, לא גנבנו, פשוט יצא. הנה, הוא, זה. חבר'ה, לא נראה לי שייצר עוד משהו טוב, כמו בסרטון הקודם. בוא נמכור את מה עושה נוביני פיצריני אצלי? אותך אני לא צריך. אני יכול לעשות. אני צריך את בומברדירו קרוקודירו. חבר'ה, יצא לנו את אורנגוטיני אננסיני. זה בינתיים מה שיצא לנו. וקניתי את נוביני פיצריני, כי לא היה לי פה חברים, כי זה שרת פרטי. אז בוא ניקח אותו והוא יהיה חבר שלי. נוביני ואני חברים טובים. חבר'ה, מהיום אני גם בריינבוט. אל תשאלו למה. חבר'ה, נראה לי שזה הכי טוב שיצא לנו עד עכשיו. מה זה השם הזה? נוביני, מה אתה עושה פה? אתה צריך לבוא איתי. רגע, אני צריך להחזיר אותך ולמכור אותך. יופי. אני ונוביני חברים טובים. אני ונוביני קונים דברים סתם ככה, כי אני לא אוכל להשתמש בהם. אני ונוביני, לא! אני ונוביני. בוא נוביני. אני ונוביני הולכים לבייס שאין בו אף אחד. טוב, נוביני צריך חבר, אני אקנה לו חבר. נוביני פיצניני. יופי, קניתי לנוביני חבר. נוביני 1 ונוביני 2. טוב חבר'ה, נוביני ונוביני 2 חברים. אז כנראה שזה יהיה סוף הסרטון, כי יש לי את נוביני פיצריני. לא באמת, כי לא רוצה שום דבר טוב, וגם אני לא צריך שום דבר חוץ מהחברות של נוביני ונוביני. ניפגש בסרטון הבא. יאללה ביי.